שלום, תראו מה מצאתי בסופר בארץ. טאפו צ'יפס לייז של ליגת האלופות. תראו. אז יש לנו כאן את מסי עם הכדור של ליגת האלופות. והטעם פה זה חטיפת תפוח אדמה בטעם שמנת, חמוצה וירק. יש לנו שחקנית כדורגל מרטינס. טאפו צ'יפס רגיל מלח. יש לנו את מסי שוב פעם, ויש לנו כאן טאפו צ'יפס בטעם גבינה, ויש לנו את פוגבה עם טאפו צ'יפס בטעם בצל ירוק. כולם ליגת האלופות. יש לנו כאן גם משחק ממש ממש יפה. טוב, אז אני איתם את כולם ואני אגיד לכם מה אני חושבת על כל אחד. עשיתי גם סרטון על כל אחד בנפרד למי שרוצה לראות, ואני יותר מראה באמת לעומק כל חטיף אחד. אז אני אשים לכם גם קישורים לכל אחד בנפרד, אבל אמרתי אני אעשה גם כולם ביחד שתראו את כל האריזות היפות האלה. ממש ממש מגניב. אז בואו ניתן, נתחיל עם הרגיל, בלי כלום. ניקח אחד. ניתן. כן, טאפו צ'יפס רגיל עם מלח, טעים, קרנצ'י. כולם מכירים. ממש ממש טוב. נעבור למסי, גבינה. ניקח אחד. גבינה. טעמתי, יש טעם חזק של גבינה מלוכה, לדעתי גבינת צ'דר. אני פחות אוהבת גבינות עם צ'יפס, אני מעדיפה טאפו צ'יפס רגיל לטאפו צ'יפס כזה, אבל מי שאוהב גבינה ממש ממש אוהב את זה. נעבור לטאפו צ'יפס הבא, גם עם מסי. יכלו לשים תמונה אחרת שלו, סתם הצעה, אבל כן. אז פה יש לנו שמנת, חמוצה וירק. טוב, טעמתי, באמת יש טעם של שמנת חמוצה, ממש חמוץ, ויש לנו גם ירק הירוק פה שהוא דווקא מוסיף הרבה טעם. לא הייתי יכולה לסיים טאפו צ'יפס אחד כזה שלם, אלא אם כן הייתי אוכלת אותו עם צ'יפס רגיל, למה זה מאוד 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 חמוץ. אבל מי שאוהב שמנת חמוצה יאהב את זה, כמו שמי שאוהב גבינה יאהב את הטאפו צ'יפס הזה. איזה מגניב. והטאפו צ'יפס האחרון שלנו זה טאפו צ'יפס בצל ירוק. בצל ירוק, אחד. טוב, בוא נטעם. תראו איזה קרנצ'י. טעמתי, מאוד מאוד טעים וקרנצ'י. מזכיר את הטאפו צ'יפס הכתום שלנו יש, של הבצל. גם שמנת, אותו טעם לדעתי בדיוק. ממש ממש טעים גם. אז מבין כל הצ'יפסים שיש לנו פה, הכי אהבתי את הרגיל, כי הוא רגיל, כמו שאמרתי לכם, אני חייבת טאפו צ'יפס רגיל עם מלח, אבל מבין כל הטעמים, אחר כך הכי אהבתי את השמנת בצל, בצל ירוק, סליחה, כן. אז זה קודם, אחר כך בצל ירוק, אחר כך את השמנת חמוצה וירק, והאחרון את הגבינה. זה באמת באמת טעים, ואני כמעט בטוחה שזה כמו שלנו. אבל את שני הטעמים האלה אין לנו בארץ, אין לנו שמנת ירוקה, חמוצה וירק, ואין לנו גבינה. אז מי שלא טעם אף פעם שווה לטעום. אבל סך הכל טעמים טעימים, ו הצ'יפס עצמו גם מאוד מאוד טעים וקרנצ'י.
והעטיפות ממש ממש יפות ומגניבות. חבל שאין משחקים, היינו אוכלים את הצ'יפס עם המשחק. אבל כן, זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!